תודה רבה סיוון. מה שעושה את האירוע הזה לאירוע מיוחד, אני חושב שאחרי 5-6 משפטים ראשונים של סיוון על מנת להציג אותי, לא היה ניתן לזהות אם מדובר עליי או אולי עוד כמה עשרות אנשים נוספים שיושבים באולם הזה. לכן אני בניגוד לפרוטוקול שאנחנו מאוד מקפידים עליו בכנסת, אפנה קודם כל לחבריי אסירי ציון, מסורבי עלייה, ברוכים הבאים. אין שום פרוטוקול שיכול לשים אתכם אחרי מישהו אחר ברשימת האזכורים. חברי שר העלייה והקליטה, שר לירושלים ומורשת, חבר הכנסת זאב אלקין, יושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית נתן שרנסקי, אפרופו גם דברים של סיוון, כמו שאתם יודעים, תמיד היה מקנית אותי והיה אומר לי, אתה אף פעם לא תהיה מספר אחד, כי היית בבית סוהר רק 3 שנים. אז על מנת להוכיח לו שאפשר גם אחרת, נבחרתי ליושב ראש הכנסת. חברות וחברי כנסת, תודה רבה שבאתם, זה לא מובן מאליו שככה באמצע יום עבודה מתייצבים כל כך הרבה חברים וחברות, בזמן הוועדות והעשיות ושאר הדברים. תודה לכם שאתם איתנו. יושב ראש הוועדה הבינלאומית של ועדת ההיגוי הבינלאומית של לימוד, מתיו ברונפמן, thank you for everything you are doing for this program and in general. לאלה שפחות מכירים, יש פה גם עניין משפחתי. אביו של מתיו, אדגר ברונפמן, היה אחד מן הפעילים המרכזיים וגרם גם או סייע בשחרור כמה מאלה שנמצאים איתנו כאן, כולל עבדכם הנאמן. מנכ״ל הכנסת רונן פלוט, מזכירת הכנסת ירדנה מלר הורוביץ, היועץ המשפטי שלנו עורך דין אייל ינון, מנכ״לית ג'רוזלם פוסט רונית חסין הוכמן, העורך הראשי של ג'רוזלם פוסט סטיב לינדה, וכל מכובדים הנוספים שפשוט או שלא הזכרתי או שלא הכינו לי ברשימת האזכורים, איתכם הסליחה ומכובדיי כולם. האירוע הזה, אמרתי את זה כבר לחיים צ'סטר ידידי, שהוא המנוע מאחורי כל הסיפור, האירוע הזה הוא מאוד משמח ונורא עצוב, כי במצב העניינים הנורמלי כולנו היינו צריכים להקם פרצוף ולומר, מה, עוד פעם? עוד פעם? אסירי ציון, מסורבי עלייה, נמאס מזה כבר. ולצערי הרב, זה הפוך. זה פשוט הפוך, כי כל פעם כשמתעורר סביב משהו, איזשהו דיון, מסתבר שפרט לשכבת גיל מאוד מסוימת, הדור הצעיר, ודרך אגב, אני לא רוצה רק לדבר לגבי אחרים, הדור הצעיר גם של ישראלים, גם של קהילות יהודיות בחוץ לארץ, וגם הילדים שלנו והנכדים שלנו, אין להם מושג מה היה בברית המועצות, מה היא בכלל הייתה המדינה הזאת, מה התרחש שם, ולכן האירוע הזה, כמו שאמרתי, הוא מחויב מציאות, הוא מאוד חשוב, אבל יחד עם זה הוא גם גורם קצת לעצב. אנחנו בהמשך נראה כאן או נשמע פאנל של כמה משתתפים, שחלקם לפחות אסירי ציון לשעבר, כולם חוץ מחיים, אסירי ציון שגם תרמו ודיברו וכתבו ספרים, והספרים אפילו זכו לפופולריות אומה. ולכן בימים אלה, כשאנחנו נפגשים גם לא מעט בהלוויות של חברים, מה לעשות, כבר כמה עשרות שנים עברו מאז המאבקים האלה, אלה שנמצאים כאן עוד היו בין הצעירים. הגיע הזמן באמת גם לקיים אירועים וגם לחשוב ביחד מה אנחנו עושים, על מנת שהתקופה הזאת, שהיא תקופה הירואית בברית המועצות לשעבר, שהיא תקופה מכוננת לגבי יהדות התפוצות והיכולת של יהדות התפוצות, שלכאורה כבר לא כל כך רואים מכנה משותף בין הקהילות השונות ברחבי העולם, יכולת להתאחד סביב נושא, לפעול ביחד, להפגין ביחד, לעבוד ביחד. נכון שמכירים גם את כל המריבות הפנימיות והזרמים התת-קרקעיים, אבל עובדה, התוצאה היא תוצאה
שכמעט אין לה אח ורע בהשוואה לפרויקטים מסוג זה אחרים. אז זה הזמן אולי גם לעשות משהו וגם לחשוב מה עוד אנחנו נעשה כל עוד שלא מאוחר מדי. ואני אומר, הצורך, הזכרתי כבר, לא יודע, אבל באמת, רגשות מעורבים, כפי שאומרים, כשחלק מאיתנו היינו נפגשים בחודשים האחרונים בהלוויות. מה שהיה מדהים גם, שלא רוצה לפגוע באף אחד, אבל כשדמויות קצת פחות שמגיע להן, היו הולכות לעולמם, או הולכים לעולמם, אז הייתה תעודה. דיווחים תקשורתיים, דיברו על זה, זיכרונות, כאן, סלפאק, דימשיץ, לפני זה קושרובסקי, מי זה? ומילה טובה אני יכול לומר לשר העלייה והקליטה, זה ולקין, שהיה בין אלה שתרורו, ולפחות לגבי דימשיץ הצליח לפמפם יחד עם חברים נוספים, כמה דברים שלפחות קצת שמענו בתקשורת שהיה דבר כזה, חטיפת המטוס, ניסיון חטיפת המטוס, והיה אדם כזה מרק דימשיץ. אז בשבילי האירוע הזה הוא בין היתר עוד ניסיון גם לנסות משהו לשנות, להפוך את המגמה, גם לחשוב ביחד וגם לראות הרבה אנשים שמזמן לא ראיתי. ותודה עוד פעם לכל המארגנים ללימוד ולכל אלה שתרחו, ודאי לאגף האירועים והטקסים של הכנסת, לחברים בלשכה שלי, כל אלה שאפשרו את קיום האירוע הזה. תודה רבה, יישר כוח, ואני מקווה מאוד שיום אחד נגיע למצב ש... עוד פעם תהיה אישית תערוכת צילומים או דברים מסוג זה, נגיד, רק שבוע שעבר הייתי, כבר נמאס לי ללכת ולהיזכר עוד פעם ועוד פעם, אבל אנחנו עדיין מאוד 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 רחוקים משם. תודה. תודה, תודה על הדברים היפים שפתחו את האירוע שהוא...